משחק ליגה אילת מכבי תל אביב אורחת כאן באילת, שחזור של גמר הגביע עם המצ'אפ סופו מול גייטס. הנה הזריקה הראשונה והשלשה הראשונה במשחק ישייכת לאוחיו. אסיס שלישי לסופו, שש נקודות לאינגלס כמו לאוחיו. והנה השלשה הראשונה של החלט. הנוכי עכשיו יפה, זה יפה, זה מהלך יפה. הנוכי שני נמוכים, נמוכים היקמן מקבל, הולך נימה על חנוכי. הנה אוחיו, ובסוף, בסוף זה מה שקורה. כן, אילת מאמרת. עוד שמונה שניות. הנה נעימי, לוקח את הזריקה, ועושה את הנקודות. כן, הייתה הזריקה קשה, יוגב שמע אותו טוב מאוד, אבל... זה מה של גייטס על סופו, אבל שוב, אין השתלטות על הכדור החוזר, והיקמן, כדור חוזר של סופו. ויש לו גם סל וגם עבירה. חמש שניות. הנה הזריקה. הנה השלשה השנייה של פלמר. הנה אוחיון שוב הולך, כמו שהוא אוהב ללכת נימה ומאבד את הכדור. הנה פלמר. לקח לו פלמר את הכדור מהיד, ככה באגרסיביות. הנה אפיק ניסים, חמש שניות. מישהו צריך לזרוק, אפיק לוקח את הזריקה ועושה את השלשה. טוב שהולך לו, הולך לו, תשמע. חמש לאילת, 27-22, זה כבר מהלך של 10-0. הנה סופו מקבל וקוטע את רצף הנקודות של אילת, בלי נקודות של מכבי. אל בלו, הולך פנימה לסופו. עוד זריקה, עוד מסירה טובה ועוד זריקה טובה. כדור הולך פנימה לסופו, הנה שוב לנצברג לשלוש. שמע, לנצברג לוהט, חבל על הזמן. הסימה החמישית של גייטס במהלך הזה, ובואו נראה את פלמר. יורד את השלשה. אילת, הנה פלמר לשלוש, קובר אותה, קובר אותה. כדור של לנצברג היה מצוין בסיום הרבע. והנה המהלך המצוין הזה, עוד אסיסט של סופו. הפסח כאן פנוי, מקדיר מקבל, אין זמן, שלוש שניות, זהו, הלך הזמן. טוב, יש סל במקרה הזה, אבל עוד אש, מה שנקרא, ממש על הקצה. זה רק חמש. איזה טעות, איזה טעות. ועל זה משלמים לפעמים. והנה, הנה. אתה יודע מה, זה פשוט לא יאומן. בעצם רק אוחיון הוא עכשיו אולי גם רייס. זה עושה חסימה נהדרת, אבל מה תאמרו על זה? מה תאמרו על זה? מה תאמרו על אוחיון? אם היא רוצה להישאר בעניינים, חייבת להפסיק לתת למכבי תל אביב הזדמנויות שניות. לנצברג. איזה וואו. יופי של תנועה. עדיין משחק צמוד, 63-60, מכבי תל אביב. הנה לנצברג, חופשי לגמרי, קובר את השלשה. וליד אוחיון, וזו הייתה זריקה טובה של חנוכי, הוא פשוט צריך לקלוע אותה. ורייס. הצד שני, כן. אתה רואה בדיוק את ההבדלים. הנה שלושה מן העבר השני, שוב צריך לומר משחק של 6 נקודות, 69-63. הנה החבר'ה כבר בלחיצות ידיים, בואו נעצור, אומר להם דיוויד, ניצחנו את המשחק, הכל סגור, הכל גמור. איך שלא תשים את זה, גור, אילת, איבדה כאן הזדמנות לפחות למשחק שקול יותר בסופו של דבר. כן, כן, היה משחק טוב, משחק של ריצות.